שחורה שהולכת להגיע ממש היום הידיים של חמאס, הידיים הרצחניות של חמאס. מדינת ישראל לקחה את הסיפור הזה לחוק מלוח. הנה הגיע סיוע הומניטרי אמיתי. עומדים ביחד. שלום. עומדים ביחד, שוטרים, כל מיני אנשים שהגיעו לכאן כדי שהסיוע יגיע לחמאס. השוטרים רק מהצד הכי יפה של המפה. אנחנו הכי מחוברים אליהם, לא אגיד על השאר.